בוקר טוב וברוכים הבאים לתוכנית עבודה, מגזין הטלוויזיה של תלעד, שמוקדש כולו לתחום התעסוקה. היום בתוכנית נדבר על המשבר בענף החקלאות, נדבר על האפשרות שגם ישראלים יעסקו בעבודה זו. מהו חשבה בין האתרים השונים לחיפוש עבודה באינטרנט, נלמד איך להתכונן טוב יותר לרעיון עבודה, ונשמע גם הצעה מפתה למפוני גוש קטיף. בעריד עבודה שערכנו בתוכנית קודמת נבחרו שני מועמדים, האחד לתפקיד מדריך טיולי טרקטורונים והשני למנהל האתר לטיולי טרקטורונים במושב דישון. עקבנו אחרי המשבוע כשהם הגיעו לפגישה עם תמיר, בעל הבית של האתר. תראו. הגענו אחרי כל המיונים, ונראה, נקווה שזה בסופו של דבר יסתדר ונקבל לעבודה. מי שרוצה, נשיג. אין ספק. כעיקרון, מה שאנחנו מחפשים זה בן אדם שינהל את כל האתר הזה, ממש הכל מהכל. אם זה לארגן ימי כיף שמתחילים בארוחת בוקר, ואחרי זה עושים סיור ביקב, ואחרי זה טיול טרקטורוני, ולאחר כך, כמו בספר. וחוץ מזה, לנהל את כל הצוות עובדים. איך אתה חושב שאתה עושה את זה? חושב שאתה מתאים לזה? תראה, מבחינת הניהול, מבחינת העבודה מול אנשים, אז אני מאמין ומקווה שאני אצליח. ובנושא של שיווק ומכירה, ומיקוחים למיניהם, איך אתה בתחום? ברמה של שיווק, אין לי ניסיון יותר מדי בעבודה שיווקית, אבל כשזה מוצר שאני מכיר, מוצר שאני מאמין בו, אז אני מאמין שנצליח לשווק אותו בצורה טובה. יש לך רקע בטרקטורונים, בתיירות, בעבודה מול קהל, מול אנשים, קבוצות, ארגונים? טרקטורונים לא, אבל בנושא של תיירות כן, כמו התפקיד האחרון שאמרתי, בקיבוץ דפנה. שזה אינטראקציה של עבודה מול קהל, של ניהול צוות עובדים. זכרתי מהצבא לפני שנתיים וחצי בערך. בצבא הייתי מדריכת צלפים. כן. יש לך רקע בשטח או בטרקטורונים? בטרקטורונים לא. אין שום שטח, שום רקע כאילו בטרקטורונים. שטח כן, זה טיולים, טיולי סוסים. יש לך ידע בשיווק או מכירה? אני עושה את זה כרגע יותר, כאילו בין היתר, לא ידע בכלל, מה שאני חושב, אני חושב את הרחובות, ואני מניחה שזה יעזור. אני לא יכולה להגיד לך שמה, מחרתי תמונות בארצות הברית, הכי הרבה מחירות שעשיתי, וצטרך ללמוד את זה ביחד, כאילו. חלק מאוד גדול מהעבודה פה בתור מדריך ומדריכה, זה לשבת מאחורי לקוח, טרקטורון זוגי, לפעמים ממש לעזור לו פיזית, אם בורח לו הכידון, לתקן לו, לעזור לו, להיות ממש מאחורי הלקוח. ברוב המקרים, או בחלק מאוד גדול מהמקרים, אני רוצה שתשבת מאחורי גבר, זה לא יפריע לך? ממש. כן? לא, אם זה לא יפריע לו, זה לא יפריע לי. אנחנו נחזיר תשובות בהקדם, היה לי נעים. גם לא היה נעים. אף אחד מהם אין לו רקע של טרקטורונים, שטח, טיולי טרקטורונים או רקע טכני כלשהו. אנחנו יודעים מלומד שיכול להיות שהוא כן יתאים, וגם את זה אני צריך לבדוק לאיזושהי תקופת ניסיון, שנראה איך הוא בעצם מתנהג ואיך הוא תכלס בשטח. אנחנו לא פוסלים חלילה. טוב, זה לא חדש. מנהל הרוצה לבחור אדם לתפקיד, עורך איתו רעיון עבודה, כך עשה גם תמיר. אבל נמצא איתנו גדי ישראלי, שמומחה לכתיבת קורות חיים ולרעיונות עבודה. שלום לך, גדי. שלום, אורלי. בוקר טוב. יש לך איזה מחמאה, אולי אפילו ביקורת, לתת לתמיר, שכמו שאנחנו יודעים, הוא מומחה בטרקטורונים, אבל ברעיונות עבודה קצת פחות. מורגש, הוא לא מראיין מקצועי, אבל יחסית הוא עושה את העבודה לא רע. גם הקטע שאנחנו רואים הוא קטע מאוד קצר. אני יכול לחוות דעה לקטע שאנחנו רואים. מה שאנחנו בעצם שמים לב, שבמקום לראיין, הוא כאילו מראיין את עצמו. ובמקום לראיין את עצמו, הוא צריך לראיין את המועמד, כי התכלית של הפגישה או של הראיון זה לבדוק האם המרואיין מתאים לתפקיד, ואם הוא מראיין את עצמו, אי אפשר לדעת אם
מרואיין מתאים או לא מתאים. טוב, בואו נגיד ככה שרוב המעסיקים לא באמת יודעים איך לערוך רעיון עבודה. קודם כל, לפני שניגשים לרעיון, כדאי להם באמת לנפות ככה איזה חצי מהקורות חיים שנשלחים עליהם? זה דרך טובה לעשות את ה... רצוי שהמיון הראשוני הוא יהיה מיון מקצועי. בדרך המיון המקצועי ניתן לראות או לעשות איזשהו פילטר כדי להביא לרעיונות את המועמדים שיש להם סיכוי לקבל את העבודה. ישנם משרות שמגיעים בסדרי גודל של מאות פניות. אי אפשר לראיין מאות עובדים, אחרת צריך משרה מלאה רק בשביל לראיין עובדים. מן הסתם יש לו עוד משימות לעשות. אוקיי, מה הכלים הבסיסיים לערוך רעיון עבודה מוצלח? צריך לשאול שאלות ולקבל את הרושם מהמועמד על ידי איך שהוא מביע את הדברים, הנחישות שלו או הרצון שהוא משדר כדי באמת האם הוא מתאים ורוצה לקבל את העבודה. צריך לבדוק גם את היכולת וגם את הרצון. גם את הרצון. נגיד שמעסיק עשה רעיון, בחר לו עובד, ואיפשהו מסתבר שעובד לא מתאים בכלל לעבודה, מה הוא יעשה עכשיו? זו בעיה. תקופה ראשונה היא תמיד תקופת בחינה, והיא בחינה הדדית. יכול להיות שגם המועמד רואה שמה שהוא חשב שמקום העבודה בשבילו לא בדיוק מתאים לו. באותה מידה, גם המעסיק בודק את המרואיין. יש תקופה של שלושה חודשים, ובשלושה חודשים, בדרך כלל זה שלושה חודשים, ובשלושה חודשים רואים האם יש התאמה בין המעסיק לבין המעסיק. בוא נדבר יותר עכשיו על דורש העבודה. איך אפשר להתכונן לרעיון עבודה? אוקיי, קודם כל כדי לרעיין נכון, זה מקצוע, צריך ללמוד את זה. מאחר והמעסיק המקצועי זה לא המקצוע שלו, הוא אמור לעזר באנשי מקצוע, שזה המקצוע שלהם. זה מקצוע של משאבי אנוש או כוח אדם. למרות שהוא לא מראיין המקצועי, עם הזמן רוכשים מיומנות ויודעים לשאול שאלות. ומה עם המתראיין? המתראיין זה חצי מקצוע. כדי להתראיין נכון, צריך להיכנס בעצם לתוך הדמות של התפקיד. ככל שאתה נמצא יותר בתוך הדמות של התפקיד, יש אפשר... תעבור יותר בהצלחה את הרעיון. יש סיכוי. אבל צריך לומר שעיקר הפתרון לתעסוקה באזור הזה הוא יהיה בתעשייה, וראינו אמנם מקומות ייחודיים, אבל הדור הצעיר בוודאי ימצא את מקומו בתעשייה, ותעשייה מתוחכמת שיש בה גם רמת הכנסה של המאה ה-21. ואז צריך לומר שההתמודדות תהיה בין בחור צעיר עם השכלה גבוהה, ובין משאבי אנוש ברמה גבוהה של מפעלים גדולים. זה יהיה עיקר הפתרון, ולפי דעתי זה גם עיקר הפוטנציאל של האזור הזה. עם כל הכבוד לחקלאות, לתיירות, זה חשוב, יש לזה ערך מוסף, אבל הפתרון המרכזי יהיה בתעשייה. בתעשייה זה שילוב של תנאי ממשלה ויזמות של תושבים, במידה רבה גם תנאים של סביבה. סליחה רגע, אתה עברת רעיונות עבודה? אני אמרתי מכרזים, ועברתי בחירות. אז זה גם... דומה? במידה רבה כן, משום שאתה חייב גם ברעיון, אני גם מרעיין, שאני קולט עובדים, אני יושב בראש ועדת מכרזים, אני גם מרעיין. עכשיו יש לי שאלה שמופנית גם אליך בתור אחד שכן התראיין, אם זה למכרזים וכדומה, וגם אליך בתור אחד שמומחה לרעיונות עבודה. צריך להגיד את האמת ברעיון עבודה, את כל האמת, או שיש דברים שכדאי לשמור לנו ככה קרוב לשרבול? לדעתי רק את האמת, אבל... כחלק מהמיומנות של המרואיין זה להציג את הדברים החיוביים, זה לא להשאיר רושם שלילי, להעביר מסרים חיוביים, ולכל אחד יש דברים חיוביים. השאלה איך הוא מביע אותם, איך הוא מעביר אותם. אם הוא יודע להעביר אותם, הוא יודע אחר כך גם לקיים אותם. יש חשיבות לניסיון המצטבר ולניסיון המוקדם ולרקורד של כל אחד. בסופו של דבר, קשה להתרשם מספר דקות, לפעמים נעזרים גם במכון חיצוני, אבל אין ספק שהיכולת לבוא עם ניסיון חיים וניסיון באותם תפקידים בהם מחפשים את המועמדים, יש להם יתרון גדול וחוות דעת מצטברות על ניהול ועל יכולת של אותם מועמד משפיעות בוודאי על מקבלי ההחלטות, בנוסף לאותו מפגש של כמה דקות. גד ישראל, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. תודה לך. אתה נשאר איתנו. מהצופים, אני רוצה קודם כל להיפרד ממך ולהגיד לך תודה רבה. איתן ברושי, ראש מועצה אזורית עמק יזרעאל, המון בהצלחה. תודה רבה לכם. זהו, עד כאן תוכנית עבודה בשביל...